לשולחן. יש שם עבירה די קרוב לתיבת העונשין. דאס לוצא, בועט עכשיו, כדור מסוכן שחולף סמוך מאוד למסגרת של אוברוב. הנה הביתה של צה לרשת החיצונית. בינתיים מבינים לי רק מפצח גרעינים, הוא כבר מת להיות על המגרש. וג'ינסקי מקבל טוב ומופל, הנה ההזדמנות של מכבי תל אביב. ממש על קו ה-16. אלון אופיר בועט שטוח, קרוב, אבל בחוץ. הנה עד כמה אוהדים של מכבי תל אביב כבר מיואשים. זה מה שהם רוצים. את ונחל לשגרן? לנוקם. אלון אופיר, לקוסולאפוב, לבג'ינסקי. קצת יותר הנעת כדור של מכבי תל אביב. קצת יותר תנועה. אבל עדיין השמירה חזקה מאוד שם מאחור. הנה עכשיו אולי הביתה המצוינת הזאת של בן לוז, אבל גם הוא מחטיא את המסגרת. צרפתי, הגבהה טובה, והנה עכשיו את ג'ינסקי בועט. אוי, זה היה קרוב. מהלך יפה של מכבי תל אביב. קוביקה כמו תמיד עם הגב מחזיר לאחור, וג'ינסקי בועט, הכדור נעדף במילימטרים ליד הקורה. ושוב וג'ינסקי, אולי הוא שוב יאיים על השער, מעדיף למסור שמאלה. הכדור הולך עכשיו למרכז, וג'ינסקי עם הזדמנות, ושוב זה הולך מעל המשקוף. איזה חוסר מזל של מכבי תל אביב. וג'ינסקי האיש של הדקות האלה. וג'ינסקי למרכז, שייזיגר עם ההצלה של המשחק. הנה הנגיחה של קוביקה. לא, זה היה משקוף שהציל את נתניה. שייזיגר אפילו הוא בעצמו לא הגיע לכדור. אלון אופיר פנימה, הנה ההזדמנות של מכבי תל אביב. איזו החמצה של לירון בסיס. כדור נהדר פנימה, לירון בסיס לבדו, אף אחד לא ניצב מולו, אבל הוא מחמיץ את המסגרת. אולי עכשיו, קוסולאפוב, טוב מאוד הצרפתי. הנה עכשיו ההזדמנות של מכבי תל אביב. הייתה הזדמנות. שייזיגר עכשיו נופל לדשא. האם לירון בסיס פגע בו? זה נראה יותר כמו הצגה, אבל בסיס מקבל את הצהוב בסופו של דבר מחיים יעקב. הנה הכניסה של בסיס. הוא צריך להיות בידיים של שייזיגר. ובסיס דוחף לעברו את וייניש. והנה זה קורה. 0-0 בין מכבי תל אביב למכבי נתניה. ונתניה לא שכחו ולא ישכחו עוד הרבה זמן את התבוסה מול אשדוד, אבל עכשיו, סוף סוף, אחרי שבוע כל כך קשה, יש להם סיבה להיות שמחים. וזה האיש של המשחק, ליאור לרידו, שעצר את קוביקה במשך 94 דקות, ולא נתן לו אפילו פעם אחת להבקיע. הגענו לכאן היום במצב מאוד מאוד קשה, אחרי תבוסה משפילה שספגנו בשבוע שעבר, חסרי ביטחון, והשחקנים היום נתנו את הכל בשביל להחזיר את הכבוד גם שלהם, גם של המועדון הזה, ואני מאושר שהצלחנו לעשות את זה. היום בסך הכל ברוב דקות המשחק שלטנו, וכפי שאני אומר שוב, אני חושב שחקנו נכון, שחקנו מהאגפים, שחקנו מהאמצע, הגענו גם להזדמנויות שאנחנו צריכים, שהיינו צריכים להפקיע במצפות, וזה לא עשינו את זה, קדימה, משחק נכון.